שבוע טוב, היום יום ראשון, כ"ג באייר התש"ף, 17 במאי 2020. אני פותח את ישיבתה הראשונה של הממשלה ה-35 בירושלים, בירת ישראל המאוחדת. בכ"ג באייר התש"ח, לפני 72 שנים, שוחררה ירושלים מהמצור עם פריצת דרך בורמה. וביום הזה נאמר שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אני מתכבד להעביר את רשות הדיבור לראש הממשלה בנימין נתניהו. אדוני, בבקשה. שלום לכם. שלום לכל השרות והשרים של ממשלת החירום והאחדות הלאומית. ראשית, ברכות ותודות לך, בני, על שיתוף הפעולה בינינו. אמרתי לך עכשיו במליאה שיש אנשים שלא האמינו שנגיע ליום הזה, קבלו על כך שנגיע ליום הזה, והנה, כפי שאמרת, שהחיינו והגיענו ליום הזה, ולא במקרה. אני חושב ששנינו וכל האנשים שנמצאים כאן מבינים שזה צו השעה. זה לא אמירה מן השפה אל החוץ, זו באמת צו השעה. גם בגלל שהאלטרנטיבה הייתה קטלנית מבחינה, מהרבה בחינות, בעת הזאת ללכת לבחירות חדשות, זה כבר דיברנו על כך. אבל גם משום שבעת הזאת אנחנו צריכים לשלב ידיים, אף על פי שבצורה לא ישירה, לשלב ידיים כדי להשיג כמה וכמה משימות מרכזיות. המשימה הראשונה היא משימת הקורונה בצד הבריאותי. אין לנו מושג אם לא יקרה כאן מה שקרה בשפעת הספרדית. אף אחד לא יודע בעולם. אנשים מתנבאים במקומות מסוימים זה יורד, במקומות אחרים זה עולה. כאן בארץ זה יורד יפה מאוד. אבל הנגיף פה, כל עוד הנגיף פה ואין חיסון, הנגיף יכול לחזור בצורה גיאומטרית בין לילה. זה לא קרה בין לילה ב-1918, זה לקח שנה, אבל זה חזר בעוצמה גדולה. בשפעת הספרדית מתו עשרות מיליון, כנראה קרוב ל-100 מיליון, מתוך אוכלוסייה עולמית של 1.5 מיליארד. הנגיף הזה, בהתהוותו הנוכחית, איננו קטלני כל כך, אבל הוא קטלני. הוא קטלני למדי. וזה שהצלחנו עד היום למנוע את אלפי המתים שאנחנו רואים במדינות אחרות שיש להן, מדינות מתקדמות שיש להן תעבורה אווירית ענפה, מתימן לא טסים הרבה אנשים בסוף שבוע בטוסקנה או בלונדון, בישראל כן, ובשאר המדינות כן. זה שהצלחנו למנוע את זה, זה לא אומר שנצליח למנוע את זה אם זה יפרוץ עוד פעם ולא נקיים את שגרת הקורונה. שגרת הקורונה כרגע עד הודעה חדשה יכולה להימשך הרבה זמן, אני לא רוצה אפילו להגיד כמה זמן. אני מקווה שימצאו חיסון מוקדם, כולל אצלנו, אבל הערכה ריאלית אומרת שזה לא יהיה כל כך מהיר, ואני מקווה, הלוואי שאתבדה, הלוואי שאתבדה. יש לי הצעה בשבילכם. תיתנו לי, עוד לא קיבלתי את זה. אתה יודע שזה תמיד נתקע פה? לא ראיתם שתמיד נתקע? יש רק דרך אחת לטפל בזה. בני, יש? אני מסודר. פה, כל אחד יש את... נאה דורש, נאה מחטא. אז קודם כל, לעשות את זה, ואת זה, ואת זה, את המרחק. אבל אני חושש מאוד שלא נוכל להסתפק בזה ונצטרך להיערך לאפשרות של גל שני. בגלל הקטלניות האפשרית שלו, זה מחייב הצטיידות, זה מחייב הרבה דברים שנדון בהם בקבינט הקורונה. המשימה הראשונה שלנו, הראשונה בישיבת הממשלה הלא חגיגית שמקיים, ישיבת העבודה, זה להעביר, להחליט על קבינט הקורונה, ובני ואני הספקנו להחליף כמה מילים על כך במליאה. זו המשימה הראשונה. המשימה השנייה היא משימת הסיוע לכלכלה, התחלת העבודה על התקציב הקשה מאוד, ישראל, שנידרש להעביר בכוחות משותפים, על מנת להבטיח תקווה ופרנסה, תקווה שיש לה ביסוס, והביסוס הוא כמובן לא רק הזרמת הכספים לחוסרי העבר, אלא להניע את גלגלי הכלכלה כך שמקומות העבודה חוזרים, לאנשים יש ביטחון. שוב, בשגרת קורונה אין זה אומר שאנחנו צריכים לחזור למכה, מכת הפטיש,
שספגנו בהתחלה, גם אם אנחנו לא יכולים לבוא מיד, לחזור מיד לרמה של פעילות הכלכלית שהייתה לפני כן, שהייתה נהדרת. היעד השלישי זה איראן. שוחחתי על כך עם מזכיר המדינה פומפאו. היא מנסה ומתקדמת כל הזמן להשגת, לניסיון להשגת נשק גרעיני, ואנחנו נדון על כך כמובן בקבינט, כמו גם הניסיונות שלה להתבסס באיראן, אנחנו, בסוריה, אנחנו נלחמים בכך כל העת. יעד רביעי, ICC, בית הדין הבינלאומי בהאג, זו התפתחות מדהיגה. אני מעט מאוד, ממעיט מאוד להשתמש במילה הזאת, מי שלא מכיר אותי עוד לא יודע את זה, אבל יש מילה שאני כמעט אף פעם לא משתמש בה. נכון. אני לא משתמש במילה אסטרטגי, אבל אני פה משתמש במילה אסטרטגי. זהו איום אסטרטגי על מדינת ישראל, על חיילי צה"ל, על המפקדים, על השרים, על הממשלות, על הכל. וגם הזה נדון בפורום נפרד. הנושא החמישי הוא כמובן הנושא שמוכר לנו מהדיונים שלנו, וזה נושא המדיני, לרבות שאלת הריבונות, שאני לא מסתיר את כוונתי להביאה בהקדם לממשלה. אני חושב ש... אני הרגשתי עכשיו רוח מיוחדת במליאה, אני חייב להגיד לכם. אני הרגשתי רוח טובה. אני לא התכוון בהתקפות של האופוזיציה, אני הרגשתי רוח טובה במליאה, בין אנשים שחלקם מכירים זה את זה שנים, אבל הרוב לא מכירים אחד את השני משני צידי המתרס, ואני חושב שאנחנו בצד אחד של המתרס בדברים הגדולים שעומדים לפנינו. אני משוכנע שאנחנו נפתיע, כמו שלא האמינו שנגיע ליום הזה והפתענו, אני משוכנע שאנחנו נעשה את כל מה שתכננו לעשות, כל מה שתכננו לעשות יחד. כי המשימה היא גדולה, המדינה חשובה. אני בהזדמנות הזאת רוצה להודות לכמה אנשים שפשוט עבדו יומם ולילה, ממש כך, לילה ולילה וקצת יום באמצע. אני מתכוון קודם כל ליריב לוין, בצד שלנו יריב לוין, יעקב אטרקצ'י, מיכאל רבלו, אצלכם בין השאר, כן, אבי ניסנקורן, מעיין ישראלי והוד בצר, ואני מציין גם נתן אשל מעת לעת, אבי ליכט, ואחרים אצלכם שפעלו ועזרו מאוד. קשה אולי לאנשים שקצת היו מרוחקים להבין איזה השקעה האנשים האלה השקיעו, ואני מוכרח להגיד שאני אסיר תודה עליהם. אני יודע שזה היה קשה גם לכם וגם לנו, אצלנו בייחוד. יש לנו הרבה מאוד אנשים מנוסים, שרים מנוסים, סגני שרים מנוסים, ותיקים אפילו, וחברי כנסת ותיקים ומוצלחים וגם חדשים, והיינו צריכים בגלל הדרישות של ממשלת האחדות להצטוות או להצטמצם עם הרבה אנשים ליחסית מעט מקומות, וזה היה כרוך בקשיים, ואנשים בדרך כלל קיבלו את זה ברוח טובה. אני ראיתי את דבריו של ניר ברקת היום, זה דוגמה לכמה דברים לאנשים שגם אמרו את זה בישיבות פנימיות, ואני מאוד מעריך את זה. אני חושב שבתוך הממשלה ובתוך הסיעות שלנו, אם אנחנו נוכל להמשיך את שילוב הזרועות הזה, את מפגש הכתפיים או המרפקים הזה, אני חושב שנעשה, אני בטוח שנעשה, דברים עצומים למדינת ישראל. אנחנו נתחיל בישיבה הבאה בקביעת הוועדות, ועדת הקורונה, ועדות הממשלה, וכמובן גם ועדת חוץ וביטחון, שלא יכולה לחכות לנו. תודה רבה לכם, ותודה רבה לך, בני. מקרב לב. ראש הממשלה החילופי ושר הביטחון בנימין גנץ, בבקשה. שלום לכם. קודם כל, באמת תודה רבה לך, אדוני ראש הממשלה, ותודה רבה לכל השותפים שהיו חלק מהעשייה, נקרא לזה, משני הצדדים, שני הגושים וכיוצא באלו הדברים. ישיבה מוזרה משהו, גם גדולה וגם... שכחתי אדם אחד שיושב כאן ישר מולי, קוראים לו גבי אשכנזי, זהו. זה האיש.
תודה לך גבי. ושוב אני רוצה לחזור ולהגיד תודה רבה באמת לכולם, וברשותך ראש הממשלה, אני לא אכתה בשמות בשביל שאני לא אתאה במה שאני לא אומר. אז אני באמת רוצה להגיד תודה רבה לכולם בצורה מלאה ומקפת בכל הצדדים. שותפות מאוד מוערכת עם הרבה מאוד עצות טובות, ובסך הכל כולנו עמדנו תחת מתקפה ציבורית על שם הבחירות שלנו. בעולם נורמלי, כשהייתי מדבר איתכם על סדר עדיפויות, הייתי מתחיל בחינוך, עובר ממנו לתשתיות הלאומיות של המדינה, ממשיך בשלטון חוק וביטחון פנים, שכל אחד יכול לחיות פה בצורה מכובדת, עובר למדיניות רווחה הוגנת ובכללה רווחה ושירותי בריאות, ומסיים בביטחון, שהוא סוג של מכנה משותף לכל הצרכים שלנו. אבל אנחנו חיים בתקופה לא נורמלית, ובעודנו צריכים לפקוח עין ביטחונית בכל אחת מהזירות, אנחנו נמצאים בפני משבר בריאותי עם השלכות כלכליות והשלכות חברתיות שתעקובנה להשלכות הכלכליות, ועוד לא ממש התחלנו להרגיש אותן. זה יגיע, וככל שימשך הזמן יש לנו יותר ויותר מה לעשות, ונדמה לי שאנחנו חייבים לשנס מותניים ולעבוד אחד עם השני בשביל כל אזרחי ישראל, יהודים וערבים כאחד, דתיים, חילוניים, ימין, שמאל, צפון, דרום, זה ממש לא משנה. בני אדם, כך אנחנו צריכים לתפוס אותם. וכבני אדם, למיטב הבנתי, תהיה להם ביקורת גדולה מאוד כלפינו, למשל, לגודל הקבוצה שהתכנסה לכאן היום ביחד. ואנחנו נדע להסביר את זה, שמעתי שראש הממשלה כבר נגע בנושא הזה בשיחה בתקשורת לפני דקות ספורות שהמתנו כאן. אבל אם נדע לעבוד ביושר אחד עם השני למען כלל המטרות, נוכל לספק את הסחורה המשילותית שמדינת ישראל מבקשת מאיתנו. עכשיו, לעבוד אחד עם השני בעיניי יהיה אתגר, צריך להגיד את זה ביושר ולא להתבייש להסתכל למציאות בפנים. אנחנו באים משני גושים, אנחנו מגיעים עם הרבה ניסיון, עם מעט ניסיון, ואנחנו יכולים בקלות להחליק לעמדתי ודעתי וניסיוני, ואתה לא מבין כלום. או, וזה מה שאני מציע לנו לעבוד, ראש הממשלה וכל חבריי, להצליח לדבר אחד עם השני ולא רק אחד על השני. ואם נדבר אחד עם השני ונבין שאנחנו לא המטרה, לפחות לא המטרה הראשית, אני מתחיל להיות פוליטיקאי, אני מבין שאני בלידה מסוימת מטרה, אבל לא המטרה הראשית אלא המטרה המשנית, ויש פה למעלה מ-9 מיליון אזרחים שמצפים מאיתנו לעשות דבר או שניים עבורם, נדמה לי שנצדיק את עצמנו ואת ההחלטות שלקחנו. היום ניסיתי לדבר נאום, לקח איזה 15 דקות, אבל מקופלות בו שתי מילים בלבד. אחריות ואחדות. אחריות היא הבחירה העליונה שלנו, ואחדות היא השיטה הפוליטית שלנו, ואני מקווה שבצד סדר עדיפויות שראש הממשלה דיבר עליהם, ואנחנו כולנו מכירים אותם, וכמובן שנעמיק בהם, ואין לי ספק שתהיה לנו הרבה מאוד שעות תוכן קונקרטי וויכוחים מרים ומקצועיים ותפיסתיים על דברים כאלה ואחרים, אם נדע לעבוד ביחד, הרי שבאנו על שכרנו. אני סבור שהאלטרנטיבה הייתה הופכת את מדינת ישראל למקום כאוטי מבחינה חברתית וקטסטרופלית מבחינה כלכלית. טוב שבחרנו אחרת. בואו, בבקשה מכם, נצדיק את הבחירה שלנו בדרך שבה אנחנו מתפקדים. תודה רבה לכם ותודה רבה לך, אדוני. תודה, בני. ביחס לדבר האחרון שאמרת, הפיוס והאחדות, אולי הוא בא לידי ביטוי במשהו שאנחנו ראינו עכשיו שהוא מאוד ריגש
מאוד ריגש, בהשבעה, נדמה לי, האחרונה, או אחת לפני האחרונה, של פנינה. ולראשונה במדינת ישראל יש לנו מקהילת יוצאי אתיופיה שרת קליטה וסגן שר ביטחון, וזה ביטחון פנים, וזה משהו מרומם נפש. זה בדיוק מה שאנחנו עושים כשאנחנו מאחדים כוחות למען מטרה משותפת, ויהיו עוד רבות כאלה. ואני מבקש בהזדמנות זאת גם להודות לכל ראשי המפלגות והסיעות שנתנו לנו באמת את הכתף הדרושה, כי הרי בלעדיכם זה לא מתרחש, לא היה מתרחש. ועכשיו לעבודה. תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה רבה.